אז שנייה לפני שאנחנו מתחילים בפרק, שזה פרק סופר מעניין ולדעתי יהיה לכם הרבה תובנות מהפרק הזה, אני רוצה לספר לכם שיצאתי עם הרצאה מעולה בנושא כתף, שם תוכלו לגלות חלק מהסודות שלי בנושא טיפול בפציעות כתף. אם אתם פיזיותרפיסטים, מאמני כושר, מדריכי פילאטיס, סמוכים בתנועה, ואתם מעוניינים לקבל הבנה טובה יותר של אבחון וטיפול בפציעות כתף, אז ההרצאה המוקלטת הזו מושלמת בשבילכם. ההרצאה הזו עוסקת באנטומיה, פציעות נפוצות וכיצד לגשת בטיפול בהן ומעניקה לכם שעה של ידע ממני על פציעות כתף. אז אני מציע לכם לא לבזבז שעות במחקר על פציעות כתף, בואו תלמדו את היסודות בפחות משעה אחת עם הרצאה מוקלטת, קלה למעקב, תהנו מהתובנות לגבי האנטומיה והפציעות והגישות הטיפוליות שלי והם יעזרו לכם להתקדם עם המטופלים והמתאמנים שלכם. אז יאללה, בואו תגלו את הסודות לטיפול בפציעות כתף עכשיו, קבלו גישה מיידית להרצאה מוקלטת בפרטי הפרק. שלום לכולם וברוכים הבאים לשלישי קליני, אני ליאור בן אלטה. ואני עודד שומר, שלום לכולם. ואנחנו שני פיזיותרפיסטים, שאנחנו חולקים איתכם בכל יום שלישי קצת אה, אה, אינפורמציה ומידע מהקליניקה. אם זה שיחות שאנחנו עושים גם ככה ביום-יום, אנחנו קצת חולקים איתכם על תיאורי מקרה ועל מאמרים מעניינים ומטופלים מעניינים שאנחנו פוגשים בקליניקה. והיום חשבנו לדבר, התחלנו לדבר ככה מקודם, אמרנו לדבר על משתנה אימון אה, כאמצעי להורדת עומס, ואז דיברנו על מכניקה כאמצעי להורדת עומס, ואני חושב שאנחנו נקרא לזה בצורה אחרת. אני רוצה אולי שנקרא לפרק, איך אנחנו מטפלים מבלי לגעת, mm -hmm. מבלי לגעת במטופל. כלומר, מה אנחנו יכולים לעשות, איזה אמצעים לנו בתור פיזיותרפיסטים יש כדי לעזור לכם המטופלים, אבל רק באמצעות הדרכה ורק באמצעות הסתכלות, בלי לגעת במטופל, מבלי להניח את הידיים, מבלי לעשות שום דבר, רק יכול להיות אפילו, עוד מעט אנחנו נגיע לתיאום מקרה, שאנחנו רואים למטופל, אתה רץ בצעדים קטנים, או אתה רץ בעליות. אז, אז אנחנו נדבר על זה. אז אתה יודע מה יאללה בוא אנחנו הפעם נתחיל ישר מתיאום מקרה. כן. יאללה תן את התיאום מקרה של מם נקרא לה. מם נקרא לה, כן, מטופלת בעצם שמגיעה כתוצאה מפציעת המסרינג. זה כבר, זה קרה לה, היא נותחה, אבל אז זה היה משהו אקוטי, אני לא זוכר אם זה כתוצאה מהחלקה. אז זה אז זה היה אקוטי על חוני כנראה דרך אגב. כתוצאה מעומס, מדובר בבחורה מדהימה, אצנית, ספורטאית כזה בנשמה. נכון. ורצה בערך 50 עד 70 קילומטר ממוצע בשבוע. היה לה פציעת המסטרינג, שריר הירך האחורי, בחיבור לעצם האישיום. דרך אגב, זו פציעה מאוד נפוצה אצל רצים. כן, אנחנו רואים את זה. זו פציעה מאוד נפוצה, זה כאב כזה מציק בישבן. עובר לאט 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 אתה יודע מה אחד הדברים שאני אומר למטופלים? אני אומר להם, הדבר הראשון שאתם צריכים בפציעה הזאת זה סבלנות. זה פציעה סיוט. זה פציעה סיוט ולוקח פשוט מלא זמן ומי שככה זה קורה הרבה לאצנים או שעושים ריצות כאילו קצרות וכאילו אנחנו פחות רואים אותם הספרינטרים. אבל הם יקראו את השריר בדרך כלל בבלי או במקומות אחרים. איזו פציעה יותר טראומטית, פחות overuse. כן, זה יהיה איזה פופ כזה ומשהו טראומטי, ואנחנו רואים הרבה את החבר'ה שמתכוננים למרתונים, החבר'ה של הריצות הארוכות. אתה יודעים מה, אנחנו משנים את הנושא של הזה, יאללה, נלך היום על פציעות אמסטרינג. אה? אחלה ליאור. יאללה. כן, אנחנו נתנו, דרך הדוגמה הגענו לזה, אבל כן. אני מדבר על הזדמנות אחרת, על איך אנחנו מטפלים בלי לגעת. יאללה. אוקיי, okay, אוקיי. No? Okay. Okay. אז פציעות המסטרינג, אה, יש לנו כמה, סוג, כמה סוגי פציעות, בסדר? אה? אז שריר המסטרינג הוא בעצם שריר דו-מפרקי. נכון. הוא מתחיל מהברך ונגמר בירך, הוא, הוא עובר על מפרק הברך, הוא מכופף את הברך, והוא בעצם מבצע פשיטה במפרק הירך. נכון, אז מפרק הברך הוא עושה כפיפה ומפרק הירך הוא עושה פשיטה. אה, מי שמכיר, אז יש איזה פרדוקס נכון, לומבר. נכון, נכון. זה בעצם, הוא, הוא אחד מהשרירים של פרדוקס לומבר. איך הוא גם מקופף וגם מיישר יש לזה איזה מושג בקינזיולוגיה. משהו ביומכניקה שברגע שהוא גורם לפשיטה בירך הוא גם בסופו של דבר גם יכול לגרום לפשיטה בברך זה מה שאתה מתכוון. פר... כן פרדוקס לומברג. לומברג. אז בעצם פציעות בשריר ההמסטרינג אנחנו רואים אותם כפציעות אקוטיות ופציעות בעצם אוברלורד ואובריוז. אוברלורד למשל ניתן את הדוגמה של ספרינטרים אנחנו לא רואים, לא רואים הרבה כאלה אבל רואים את זה כי אנחנו רואים את זה נגיד בתאומים הרבה אבל פחות בהמסטרים. זה דרך אגב אנחנו רואים יותר בשחקני כדורגל. נכון. כן <ספרינט> כי, זה, כי זה שילוב של ספרינט ו... ושינוי כיוון ושם אנחנו רואים את זה. זה הרבה... גם סוג של אקוטי על כרוני <ספרינט> לרוב זאת אומרת נכון, מישהו נכון, שהוא בעומס נכון. בעומס בעומס ואז עשה את התנועה הזאת. נכון מאוד. לרוב הם ככה. כן, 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 כן. יכול להיות שהם הרגישו לפני זה שקצת כואב להם, התעלמו וכולי, ואז הם אומרים, פוף, הרגשתי את זה. אז בגדול אנחנו מסווגים את זה לפציעות אקוטיות ופציעות ככה, אוברלוד ו over אקוטי וכרוני. ומבחינת המיקום האנטומי של פציעות המסרינג, פציעות המסרינג הן בעצם יכולות להיות בבלי, בבטן השריר, יכולות להיות באזור הגידי, קרוב לברך. פחות רואים את זה, ופציעות של האחז, נקודות החיבור של הגיד לעצמות, לעצם האישיום, לעצמות הישיבה. נכון. ואלה פציעות שהייתי ככה מאפיין יותר לחבר'ה האצנים, החבר'ה שרצים ריצות ארוכות. מרתוניסטים, מרתוניסטים, אנשי ברזל. והנה, ואני גם אספר על הדוגמה שנתנו בהתחלה, אז ממ, היא מטופלת שלי, שסובלת מזה, רצה בנפח של ממוצע של 50 קילומטר בשבוע, ובעצם הגיעה שוב פעם עם אותה פציעה, בצד אחד היא נותחה, אבל שם זה היה משהו אקוטי, לדעתי זו הייתה החלקה, ואז היא קראה את השריר, באמצע ריצה הייתה החלקה, נותחה, הכל בסדר היום, היא השיגה טווחי תנועה מעלים, היא עברה אצלנו לשיקום. ועכשיו היא בעצם uh, הגיעה בגלל הצד השני שהתחיל להציק לה. יש לה איזושהי רגישות בצד השני בחיבור הגיד uh, לעצמו את האישיום, וזה כאב כזה מטריד שעולה לה ככה בריצה, וזה כואב לה רק בריצה, וזה לא כואב לה אחרי הריצה. ובתשאול uh, שאלתי אותה, תגידי, uh, מם, uh, כואב לך שאת רצה בעלייה? אז היא אמרה לי, וואו, איך ידעת? אמרתי לה כן, כואב לך כנראה שאת מתכופפת, כואב לך שאת יושבת הרבה, יושבת הרבה כן על המקום ולמזלה ול, היא לא יושבת הרבה אבל בעבודתה היא לא יושבת הרבה אבל היא אמרה לי שהיא מאוד מרגישה את זה בצעדים גדולים בתישול שלי ובאמת בעליות. למה? כי צעדים גדולים מייצרים יותר מתח על המקום ובעלייה. בגלל שהפלא גוף העליון שלי נע לפנים וש... ומשפיע על מנח האגן ולאגן מחובר שריר ההמסטרינג אז זה מייצר יותר מתח על שריר ההמסטרינג ובאמת מרגישים את זה בעליות יותר. נכון מאוד. בשרשרת התנועתית ואז בעצם uh, התחלנו טיפול לזה, טיפול שהוא לאו דווקא המסטרינג, הוא, הוא הבדיקה, ביצעתי בדיקה של יציבות, של מנח uh, גפיים תחתונות, של עזר שרירים חלשים. של ריצה בהליכון ולראות בעצם מה קורה מבחינת האגן אם לפעמים אנחנו רואים איזה חוסר חוסר איזון אז אנחנו מנסים ככה לשער בבדיקה אולי אחד מאשרים או קצר או חלש. לא תמיד זה טועם אבל אנחנו ככה הולכים יותר למקומות האלה כדי באמת להיות כמה שיותר מכוונים mm -hmm. לטיפול. ובהיבט של פציעת המסטרינג ועקרונות האימון אז איתה בעצם יש. גם מבחינת הדרכה, אז היא קיבלה הדרכה, למשל, אם מתחילים כאבים, לרוץ בצעדים קטנים, צעדים קטנים, למתוח פחות את ההמסטרינג. לראות מה קורה גם. לראות מה קורה ולבחון את זה, אם זה באמת משנה את הסימפטומים. להשתדל, לא לרוץ במישור ולא לרוץ בעלייה, לפחות בשלב הזה, כדי לא להעמיס. הבעיה עם הצנים שהם אומרים, טוב, שמע, יש לי מרוץ בברלין עוד חודש, אני חייב להיות מוכן. ימות העולם אני עולה אני אני יש לי כרטיסים יש קניתי קניתי הכל אני מוכן יש לי חטא שרצים איתי אני הולך לרוץ את זה. זה כמה זמן הגיע אליך אחרי שהתחיל הכאב? כמה שבועות. אם יש לך את זה? נכון לי. הפעם הייתה מאוד ערענית. בדיוק עם, רצי, כן, הייתי כן, בטוח כן, שהיא הייתה את המילה. הפעם הייתה מאוד ערה לכאבים משהו שאז לא היה. אז היא פשוט סחבה רגישות כרונית ואז קרה לה משהו אקוטי הזה. נכון. הפעם היא התחילה להרגיש ואז אמרה, אוקיי, מתחילה הרגישות, אני הולכת למניעה. כאילו לפני שמתקיימת פה איזה פציעה, אני הולכת למניעה. והטיפול הוא גם טיפול מנואלי, באזור של הגיד, בחיבור של הגיד לעצם, וגם אני עובד איתה עם PNF, עם שיטת PNF. שאני עובד על טווחים, בטווחים שונ, שונים, על אורחים שונים, דרך המנגנון העצבי של השרירים. אתה עושה דיקור? הפעם לא עשיתי דיקור, אבל זה משהו שבהחלט אני כמה פעמים כבר עשיתי אותו עם, mm -hmm. עם מטופלי המסטרינג. Mm -hmm. בעצם מתוך מחשבה לעורר ברמה המקומית דימום ולעזור לגוף לחדש. נכון. לייצר, לזרז את המטאבוליזם במקום, במקום שהוא פגוע. אני אני גם עושה הרבה פעמים דיקור גם באזור, באזור הגידי באזור הפגוע וגם הרבה פעמים בשריר עצמו בבלי עצמו של, של האמסטרינג mm -hmm. מתוך מחשבה שאני אומר במרכאות סוג של לאפס את השריר. קצת להוריד מתח מהרקמה המתכווצת ואז זה מוריד גם מתח מהגיד. כן כי אזור אזור כאוב גם אם הוא אזור כאוב בחיבור הגיד לאחז. השריר עדיין מכווץ כתוצאה ממגננה. נכון, זה נקרא פרוטקטיב מסל ספאזם. ואז אנחנו בעצם מדקרים את השריר, באמת זה עושה, ברוב המאוד גדול של המקרים, זה עושה פלאים למטופלים. נכון, זה מאוד מאוד מקל עליהם. אה, דרך אגב, אני, אם אנחנו נלך לבדיקה, mm -hmm. אז אה, אני כל הזמן אומר שאם הפציעה היא באמסטרינג, זה אומר, אני הרבה פעמים אה, אומר, האמסטרינג הוא לא האשם. נכון, די, די לא דומה חצי... לפתל הפמורל נגיד. נכון, נכון. אז... אני הרבה פעמים הולך ובודק איך הוא, אני, אני מנסה, כמובן, שוב פעם, אני יכול להגיד לכם שאני לא מכיר הרבה מחקרים למהימנות של בדיקה כזו, אבל אני מנסה לראות איך הוא, איך הוא ביחס לגלוטוס מקסימוס, בסדר? Mm -hmm. אני... כי שניהם הם פושטי ירך, ואני רוצה לדאוג שהוא לא לוקח את כל העומס עליו, ובמקום הגלוטס. בדרך כלל אנחנו נראה חבר'ה שהם קשה להם לעשות, למשל, ברידג'ין עם הרמה של רגל, עם ניתוק רגל. <עוד> אחד הטסטים שאני עושה אני מבקש מהם לעשות ברידג'ין אה, מה שנקרא גשר ושוכבים על הגב מניחים את כפות הרגליים על, a, על המיטה או על הרצפה ומנתקים את האגן למעלה. אה, ואז אני מבקש מהם לנתק אני עושה את זה שתי הצדדים דרך שני הצדדים. אני ננתק רגל אחת ואני אז מסתכל על האגן ורוצה לראות האם יש קריסה או כמה קריסה יש. ואז אני יכול לדעת מה החולשה של הגלוץ, דרך אגב זה גם בודק את הגלוץ מהסיבה שפשוט האמסטרינג שם הוא יחסית במצב מקוצר. נכון? כן. יש קשר בין האמסטרינג מקוצר לפציעות כן. נכון, נכון. ואז אני רוצה לראות את המצב של האגן ואת היציבות של האגן, מה שאתה אמרת, שאתה בודק יציבות. ככה אני בודק למעשה את היציבות של האגן. אז אתה בעצם בודק פרוקסימלי למעלה. נכון ואתה בודק גם דיסטלי זאת אומרת מתחת למפרק למרק הברך בדיוק מפרק הקרסול לראות אם יש חסרים. ובשביל זה אנחנו בעצם מעלים את המטופלים על מסילת ריצה ועושים אבחון בניתוח ניתוח ריצה נמצאים אותם הרבה פעמים ואז עוברים על זה בהילוך איטי ואז אפשר לראות הרבה דברים מעניינים. כן, זה מאוד מאוד מעניין כן ואז זה מוציא אותך לכל מיני כיוונים בבדיקה. כן. אז זה הסוג, זה הסוג של מטופלת בעצם, שהיא קיבלה גם טיפול מנואלי לפציעת המסרינג, המסרינג ממה שנקרא מקורב, בעצם בחיבור של הגיד לאחז, וגם מבחינת, מבחינה מילולית, מבחינת הדרכה, היא קיבלה שינוי, שינוי באימון, לרוץ בצעדים קטנים, קטנים כשיש כאבים, להימנע מעליות כרגע, גם מבחינת הנפח השבועי. הורדנו קצת את הנפח השבועי כי בכל זאת זו פציעה של עומס. נכון. אני לפעמים אומר להם, אפילו גם באמצע הריצה, תעברו לצעדי רדיפה. תעשו שלושה-ארבעה צעדים לצד אחד, שלושה-ארבעה צעדים לצד שני ותמשיכו הלאה, רגיל. ואז העצירה הזאת היא בעומס המתמשך, כי ריצה זה הרבה פעמים עומס מתמשך. כן. זה עומס אחרי עומס. בסוף יש איזשהו מצב שפשוט יש איזשהו חוסר יכולת לעמוד בעומס המצטבר הזה, אז ברגע שהם עוברים לצעדי רדיפה, הם עושים איזשהו cut לעומס ויכולים להתקדם עם זה. זהו, משהו להוסיף על... אוקיי, אז נגיד עכשיו אתה, זה היה הטיפול הראשון שהגיע אליך, נכון? נכון. אוקיי, וכל כמה זמן נגיד אתה אומר לה להגיע לקליניקה? במקרה שלה... ספורטאית והיא מאוד מאוד ממושמעת ומאוד מחויבת אז בדבר הזה כרגע זה פעם בשבוע. פעם בשבוע היא קיבלה סדרת תרגילים לפי הבדיקה שלה. מה נתת לה למשל? גם גלוטיוס ויציבות ראיתי שהיא יציבות קרסול נוראית. וואלה מעניין. כן אז בדקתי בעצם את כל הדברים את כל האלמנטים וראיתי כאילו היציבות לא טובה. כוח גלוטיאלי חלש למרות שהיא ספורטאית מטורפת אז היא קיבלה בעיקר דברים כאלה של לעשות את התרגילים על משטחים, משטחים נעים בבסיס צר בבסיס רחב ונתתי גם תרגילים מעולם האתלטיקה שהם יותר רלוונטיים לאצנים למשל רצים רצים על משטח לא יציב כל צעד שלישי רץ זה יוצא אסימטרי, כל צעד שלישי אני יוצר בצורה באופן סטטי. יפה. Mm -hmm. ואז אני צריך לכווץ את הגלות צריך לכווץ את ההמסטרינג בצורה חדה דינמית ולייצב את עצמי. אז זה נגיד אחד מהתרגילים שהיא קיבלה וזה מאוד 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 קולע לריצה. פחות או יותר אלה התרגילים תרגילי כוח תרגילי יציבות ותרגילים שמשולבים שרלוונטיים לריצה. אז אני מבין שמגלל שהיא הגיעה אליך לא, לא כזו אקוטי כלומר המצב שלה הוא לא כזה אי, ריטבילי, היא לא כזו רגישה לכאב, אז הבאת לה את התרגילים האלה. נכון. הרבה פעמים כשמגיעים אליי מטופלים מאוד דיריטביליים, מאוד כאובים, אני מתחיל מתרגילים מיזומטרים. משכיב אותה נגיד על הבטן, ואז אפשר גם לעשות את זה דרך אגב בלי שום אמצעי עזר, למה אני עושה? מיזומטרים זה סטטים. כן. נכון, סטטי, כן. זה קיבוץ סטטי, קיבוץ שבו אנחנו מקפצים את השריר אבל לא, לא מזיזים את המפרק. משכיב אותה על הבטן, מכופפת את, את הברך ל-90 מעלות. ותנסו ככה לדמיין את ההסבר. אולי נשים סרטון, נראה אם נספיק, ואז יהיה כאן יותר מובן. מכופפת את הרגל, מביאה את הרגל השנייה. נניח אנחנו רוצים לעבוד רגל ימין, רגל ימין מכופפת, אנחנו מביאים את החלק החיצוני של גב כף הרגל, של רגל שמאל, מתנגד לכיפוף רגל ימין, אבל לא מצליח ליישר, ואז יש לנו קיבוץ סטטי של האמסטרינג. אז אני אוהב לשלב את התרגיל הזה, נגיד אני נותן לו 30 שניות קיבוץ, מנוחה 30 שניות, חמישה סטים, וזה נגיד פעם ביום. זה אחלה תרגיל. מי שכאילו, תחשבו על עצמכם, יושבים על כיסא בערך ב-90 מעלות, מנסים ללחוץ את העקב. זה עוד תרגיל שאני נותן, נכון. ללחוץ את העקב לתוך הרגל הקדמית של הכיסא, ואיך שאתה תיארת את זה, בעצם רק הרגל, אם זה בשכיבה על הבטן, אז הרגל השנייה היא זאת ש... בעצם מונעת את התנועה הזאת. נכון, אבל הנה, עכשיו אני עושה לך מבחן. אני עושה לך מבחן בשידור חי. מה ההבדל אבל עם שני התרגילים? בתכלס מבחינת האמסטרינג? האורך שלו, זאת אומרת, פה מפרק הערך בכיפור, ושם מפרק הערך במנח ישר. במנח ניטרלי. ובגלל זה אני נותן, דרך אגב, את שני התרגילים. אני נותן את זה בשני המנחים, את שני הקיבוצים האיזומטריים, ואחרי זה גם אפשר, דרך אגב, להתקדם עם התרגילים האלה לקיבוץ... אקס-סנטרי וקוד-סנטרי, ואז זה אחלה תרגיל. גם את הברידג'ין, את הרמות הגן, אני יכול לתת בצורה סטטית. כאילו, כשהם מגיעים אקוטים, אנחנו רוצים להוריד להם את הכאב, אני יכול גם להשתמש בתרגילים תוך כדי, כדי להוריד להם את הכאב. אבל אהבתי את העצירה, אהבתי מאוד את התרגיל הזה, לא חשבתי על זה. כאילו, לעשות שלושה צעדים ולעצור. ואז זה... לגייס, כן, לגייס באופן... אבל זה תרגיל מתקדם יחסית. זה... זה היא מתקדמת, כן. כן. זה נכון, זה תרגיל מאוד מתקדם. יפה. עוד, עוד סוג אחד של מטופלים שאנחנו רואים, זה חבר'ה של, של קרע בבלי. נכון. בבטן השריר. אלא הסוג השני של ה... מבחינת מיקום אנטומי של הקרע. שם תמיד יש התלבטות. נכון? מה, עם, עם תפירה או... כן, כן. מצד אחד, כאילו, אם זה רקמה שרירית, אז אתה יוצא מנקודת הנחה טוב, רקמה שרירית, אספקת דם. נכון, התאכלים. התאכלים, אבל כפציעות המסרינג, זה דברים שעוברים מה זה לאט. כן, והרבה פעמים יש הצטלקויות לא טובות בשריר. אנחנו ואז... מרגישים את זה ביד, שאם הוא מגיע ככה סמוך לפציעה, הרבה פעמים מרגישים את הבמפ הזה, את החור בתוך השריר. נכון. ואם זה מישהו שהגיע, לא יודע, חודש, חודש וחצי אחרי, כבר מרגישים ביד את רקמת הצלקת, ממש מרגישים את זה פיזית. נכון. הרבה פעמים הספורטאים המקצוענים ישר ינתחו. נכון. אני חושב שגם יש בזה היגיון. ספורטאים חובבנים, שזה הרבה מה שאנחנו מקבלים כאן, לא בטוח שש, ש, ש, שהייתי ממליץ לרוץ לנתח, מכיוון שאתם יודעים, אין מה לעשות, כל ניתוח זה, היה, יש לו את החסרונות שלושת, זה גם כולל השיקום וכולי, אז מנסים לקחת ולשקר את כל השיקולים כדי להחליט האם לנתח. אנחנו פחות רואים אותם, את החובבנים נתפרים, נתפרים. נכון, נתפרים. בדיוק, בדיוק. <אם>... משהו שככה אני חושב חשוב להציג אותו ודיברנו על זה השבוע עם המטופלת אז יש תרגיל שאנחנו משתמשים בו בשלבים האמצעים ככה או מתקדמים נקרא לזה של השיקום שזה נקרא התרגיל נקרא נורדיק המסטרינג. כן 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 יצא לו שם מאוד מאוד טוב בגלל שיש על המחקר שבדק את התרגיל. כדורגל נכון? אני חושב כדורגל כן והסיכון שלהם להיפצע. אחרי שהם עושים uh, תוכנית אימונים שכוללת נודוטיק אמסרינג. אז נורדיק אמסרינג הוא בעצם תרגיל שאנחנו, uh, אנחנו הפיזיו uh, יושבים על הרצפה, תדמיינו את המטופל, אתם uh, יושבים על הברכיים, והגב שלכם ישר, הברכיים בתשעים מעלות, ואנחנו מצמידים את השוקיים שלכם מאחורה לקרקע. או אתם יכולים גם להכניס את הרגל מתחת לאיזה משהו מאוד כבד, גם אם שם אין לכם מקווה. את ה... שמקבע. כן. ובעצם הפלג גוף העליון, הגב, יורד בצורה כמה שיותר איטית לכיוון הרצפה, והאמסטרינג בולמים את הנפילה שלנו. נכון, אז זה מה שאמרתי, זה תרגיל אקסטנטרי של האמסטרינג, אה, ב-Open Kinematic Chain בתכלס. הוא בקלוז Kinematic Chain נראה לי, שאנחנו מקבעים את השוקיים. כאילו מייצרים, ואם אנחנו מדברים על deadlift, אז הוא באופן? נכון, כן? נראה לי תלוי איפה אנחנו מסתכלים, נראה לי תלוי על איזה מפרק אנחנו מסתכלים. אם אנחנו מדברים על האגן זה closed kinematic chain, נכון. כי הרצפה היא בעצם מכתיבה לנו את ה... נכון. זהו, אז זה בעצם תרגיל שאני יודע שאני ואתה משתמשים בו די הרבה בשיקום. גם מבחינת מבחינה זה שהוא בעצם נחקר על שחקני כדורגל ואני לא סגור על זה שחקני כדורגל זה מה שאני זוכר. או רוגבי יכול להיות אני לא זוכר. צריך לבדוק את זה. אפשר לבדוק את זה. בכל אופן תרגיש שהוא נחקר ונמצא מאוד מאוד יעיל כמניעה לפציעות המסטרינג. לא משנה אם זה בבלי או במיקום האנטומי השונה שזה באזור הפרוקסימלי. אז זה משהו שאנחנו משלבים אותו אה, בטיפול, חייב לציין שהרבה פעמים קשה לייצר אותו עצמאית, כי למטופל כאילו קשה מאוד למצוא עכשיו מקום שמחזיק לי בצורה מאוד מאוד טובה, ואז מתחילות כל מיני קומבינות עם לא, קטלבל <אז> עם <אז> משקולות. ו גם לא רק זה, הרבה פעמים הם לא מספיק חזקים. והם צריכים גם להיעזר לפעמים נגיד בגומיה שבאה מלמעלה והם מחזיקים את זה מתחת לבית השחק, כן כן כן, ואז זה יותר קל אבל לוגיסטית הרבה פעמים זה מאוד מאתגר. מה לוגיסטית זה מאתגר, כן, מאתגר לי, לייצר את התרגיל הזה לבד. בחדר, בחדר כושר נראה לי יותר קל, בבית זה קצת יותר מסובך. כן, שם יש הרבה, הר הרבה דברים כבדים, שאפשר נכון, שאפשר לתת קונטרה. או אפילו לבקש מזה מישהו לסט אחד להחזיק לך את הרגליים אבל בבית לבד זה קצת יותר מאתגר. מי החבר'ה שאנחנו רואים אה, בקליניקה אז מבחינת פסיעות של בלי. של בלי, אז כמו שאמרתי, הרבה פעמים זה, אני, אני הרבה פעמים רואה את ה, מה שאני קורא להם ה-Weekend Warriors. החבר'ה האלה <ש> שבמהלך השבוע הם אנשי הייטק, או חבר'ה שבאורח חיים ישבני יותר. כן. ואז אה, הם באים בסוף שבוע ועושים, אה, משחקים עם החבר'ה. זה רוב החבר'ה וכמובן את הספורטאים המקצוענים שאני רואה אנחנו רואים כאן פחות אנחנו פחות עובדים כאן עם מקצוענים יש להם את הקליניקות שלהם אבל הרבה פעמים חובבנים שאנחנו רואים וזה יותר אנשים שיתארו לנו וידעו בדיוק מתי זה קרה יגידו לך קפצתי עשיתי שינוי כיוון הרגשתי טאק. הגשתי ממש איזה כאב חד באזור מה שיכולים להצביע. הרימו לי כדור, באתי לבעוט בו באוויר, שמעתי טאק. בדיוק. באתי והאינד... לבעוט חזק. והאינדיקציה ש... הקלאסית, מה האינדיקציה הקלאסית, אתה חושב שאני מדבר עליה? חשבתי שבעטו בי או... לא, או לא, ויזואלית. לא, לא, לא. מה. מה אנחנו רואים? שטף דם. בדיוק, קלאסי. קלאסי, <קלאסית> אנחנו ישר רואים שטף דם. לפעמים זה קצת לוקח זמן, היה לי מטופל שאמרתי לו, יש לך שטף דם, הוא אמר לי לא, אין לי שום דבר, בטלפון. כן. אמרתי לו, חכה, תבוא אליי, קבענו, אני לא זוכר, גם לי. שלושה, כן. אמרתי לו, חכה, חכה, חכה. אחרי זה, הוא בא אליי, שאלתי אותו, יש לך שטף דם? הוא אומר לי, לא, אין לי שטף דם. אני אומר לו להסתובב, אני רואה את כל הרגל כחולה. אז הייתי חייב לצלם לו, הרבה פעמים אני אצלם להם, אני אומר להם, אתם רואים? כאן. כן, אי אפשר לראות את זה, כן. כן, הם לא ר אז, אז, זה, חלק, אז זה, זה החבר'ה שאנחנו רואים, וככה אנחנו גם יכולים די בוודאות. שזה דרך אגב אינדיקציה מאוד טובה לגודל הקרע או לחומרת הקרע זה ככל שהוא יותר גדול, אז יש כמובן יותר כלי דם שנפגעים, ויש שטף דם יותר גדול. אז אנחנו גם צריכים לדעת <Brettpper> את זה. ככה לסיום, אני רוצה לציין, שוב, מבחינת תיאום ציפיות, אז החבר'ה, גם ציינו את זה בהתחלה, החבר'ה האצנים שפצועים, בדרך כלל, באזור המקורב של האמסינג בחיבור לאגן, באזור הגידי יותר, חבר'ה זה לוקח זמן, כאילו, וזה כן, זה מותנה בהורדת עומס. סבלנות. סובלנות והורדת עומס, כאילו זה, זה סופר קריטי להחלמה של רקמה, לרוב הפציעות שלכם נגרמות כתוצאה מעומס. כתוצאה מזה שהיה אה לכם רמזים, ידעתם שיש איזה משהו לא בסדר, אבל עדיין החלטתם אפשר... לרוץ את ה... את החצי מרתון, את הארוכה של יום שישי. בדיוק. אז תזכרו, תזכרו שלהקשיב לגוף, אם יש לכם פיזוטופיסט שלומדים איתו באופן קבוע, להתייעץ איתו, כדי באמת לא להגיע בסופו של דבר לקרע ולהחמרה משמעותית. כן, ניהול העומסים הוא קריטי מאוד, זאת אומרת, בן אדם שעושה 50-70 קילומטר בשבוע, חייבים לזה איזה תוכנית מאוד מאוד מסודרת, והתוכנית גם צריכה להיות דינמית. זאת אומרת, לא, לא רובוטי, כאילו, טוב, התחילו לי כאבים, אבל זה, אני צריך לסיים את החמישים קילומטר בשבוע, לא, צריך להתייעץ לתי... עם המאמן, לשתף אותו, להתייעץ עם הפיזיו, לא להגיע לדברים כאלה. ממש ככה. טוב, חבר'ה, עדכנו את עצמנו, חשבנו לדבר על משהו אחד, בסוף דיברנו על משהו אחר, ונראה לי שעמדנו את זה בגבורה, <laughs> לא? כן? <laughs> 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 זהו, אם יש לכם שאלות, אז כמו תמיד, חפשו אותי או את עודד, אנחנו גם נשאיר בפרטי הפרק ואתם יכולים לחפש אותנו ברשתות, אנחנו נמצאים כמעט בכל הפלטפורמות וזהו, ונתראה בשלישי קליני הבא. שבוע טוב לכולם, תודה על ההאזנה.